נדבר על התואר הראשון במדעי החיים, בדגש על אגרוטק. דוקטור אלי אפללו מהחוג למדעי החיים במכללה אקדמית אחווה. פעם קראנו לזה ביולוגיה, והיום זה מדעי החיים, עוד בדגש על אגרוטק. על מה מדובר? מדובר על התקדמות בכלל בתחום המחקר, ובכלל בדיסציפלינות שהתפתחו כתוצאה מהמחקר הענף בכל התחומים האלה. אם בעבר ביולוגיה יקדה תחתה תחומים כמו זואולוגיה או בוטניקה, היום התחום של מדעי החיים הוא הרבה יותר רחב, הוא מקיף תחומים של גנטיקה וביוטכנולוגיה וביולוגיה מולקולרית והמון המון תחומים אחרים שבעבר הם אפילו לא היו קיימים בתחום של ביולוגיה. אם אנחנו מסתכלים על התרומה של המחקר הזה, היא נוגעת לכל שלב ולכל נקודה בחיים שלנו, החל מפיתוח תרופות ועד לפיתוח תהליכים וחידושים שאנחנו כל יום נחשפים אליהם מחדש בתחומים האלה. אני רוצה להיעזר בך כדי להסביר למי שלא מבין שחקלאות היא הייטק היום, אנחנו קוראים לזה אגרוטק. בוא תסביר. השילוב למעשה בתחום הזה של חקלאות מצד אחד והייטק או טכנולוגיות מתקדמות וחידושים שמתפתחים מיום ליום, מאפשרים לנו בסופו של דבר לשפר תהליכים, לשפר צמחים, לשפר קווים, ייצור של חומרים מתקדמים, ולא רק בתחום ההנדסי, אלא גם ברמה של האורגניזמים שאנחנו עובדים איתם. מדי יום אנחנו פוגשים זנים חדשים שמפותחים, זרעים הרבה יותר יעילים שיכולים להתמודד עם בעיות של מחלות חדשות שצצות, כך שלמעשה השילובים כולם תורמים לנו בסופו של דבר לייעל את החקלאות ולהביא אותה לכדי אפשרות להזין את העולם גם עם המשברים שבאים עלינו בתחומים של המים וגם בתחומים של שינוי האקלים ותחומים אחרים. איזה קורסים אתם מלמדים בתוך המסגרת הזאת של אגרוטק? בראש ובראשונה יש את קורסי הבסיס שהם הליבה של מדעי החיים, שהם נוגעים בסופו של דבר גם לתחום של אגרוטק, גם בתחומים הנדסיים וגם בתחומים של רובוטיקה. יש גם קורסים שהם חושפים את התלמידים במסגרת שלנו בתחום הזה לתעשייה מתקדמת. ההכשרה בתואר הראשון למעשה מעניקה גם לאנשים שאין להם רקע קודם, מעניקה להם מספיק כלים להתמודד ולהיכנס לתחום שגם אם הוא לא היה להם מוכר קודם. יש את האפיק מעבר ללימודי רפואה, ולמעשה כל הבוגרים של מכללת אחווה יכולים להשתלב במסגרת לימודים כזו 4-שנתית, ויתרה מזה, מכללת אחווה בנתה סדרה שלמה של קורסים שמהווים את הליבה למעבר למסגרת לימודים 4-שנתית, והמון המון סטודנטים מאוניברסיטאות אחרות באים לבצע את ההשלמה הזו במסגרת הלימודים באחווה, וזה מאפשר להם בסופו של דבר להתחבר או להמשיך ללימודי 4-שנתי ברפואה. ואם אנחנו מדברים על שוק העבודה, איפה נמצא את הבוגרים שלכם? שוק העבודה למעשה הוא די מגוון, ואפשר למצוא בוגרים שלנו בתחומים של מימה, בדנות רפואית בבתי חולים וחלה בחברות ביוטכנולוגיות, חברות פארמה שונות. בכולם למעשה יש נציגות של בוגרים שלנו בתעשייה. תודה רבה, דוקטור אלי אפללו.